רבע לתשע, זאת השעה שבה אנחנו מבצעים את שיחת טלפון מפתיעה שאתם תוכלו להדות ממנה. מהי השיחה הזאת, רוב? להפיק ממנה מרגליות. סגור צינור, תודה רבה. ועבור לנבון. הנה זה מגיע, שיחת טלפון מבטיחה. מבטיחה. היא גם מבטיחה דברים. אוקיי. קדימה. הנה זה בא, הנה זה קורה, הנה זה מתקרב. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מגרד לי, מה יש לך? איפה? בפתמות! הלו? הבן אדם לא יכול לגרד? אבל זה מוזר שאתה מגרד לעצמך את שתי הפתמות בין עבודה אחת. מותר לי לגרד! אני לא אמרתי שאסור. זה הפתמות שלי. אמרתי שזה כל עוד אני לא מגרד פתמות של אחרים, זה נכון. זה בעת הרדה. אני לא אמרתי שזה... אבל אתה יכול להטריד גם את עצמך בכל זאת. אני לא יכול להטריד את עצמי. זה מטריד אותי שאתה מטריד את עצמך. מגרד לעצמו את עצמך. מה זה מגרד לעצמו? גירד לי פתאום, אז גירדתי. שתיהם באותה מידה, ביחד. זה מקרי, אבל זה קורה. זה לא קורה. צירוף מקרים. קרמית, זה קרה לך פעם? קרמית לא... זה עכשיו אתה מדע. למה זה ההטרדה שלך? עכשיו זה ההטרדה. בוקר טוב. בוקר טוב. יאיר לפיד? כן. מה שלומך? טוב, מי זה? זה שי ודרום מהרדיו, אנחנו פה בשידור לגבי היום הולדת שלך, מזל טוב. מזל טוב, אתה בן 50! אפס, אפס, איזה, איזה כלום. איזה כלומניק. תמיד עושה את הדבר הכי לא נכון. הוא לא רוצה ליפול. כאילו תגיד תודה, אומרים לך מזל טוב, ואז אתה יודע, תגיד תודה, אני ממהר, תודה, תודה, תודה. לא, תנתק. איזה עולב. אולי תנסה שוב. איזה עולב. איזה עולב. איזה עולב. והתלקקו עליו אתמול. כן, לא, לאסי עזה הוא דיבר. זה על זה שהוא כאילו בעד ברית המזוגיות, אבל הוא הכשיל את החוק הזה. הוא הפיל את החוק הזה. הוא הפיל את החוק הזה. זה היה צריך לעבור אתמול. כן. אז במקום זה... טוב, ממתינה. לא, אמרתי לעינה. את שומעת מגרה לי? איזה עולב. שיחת טלפון מפתיעה, אנחנו עם העניין האחר, העניין הבא, ולאו דווקא פחות חשוב. אבל פחות עולב. אבל... הלו? כן. בוקר טוב, יולי אלדלשטיין? לא, זה טעות, אדוני. אוקיי. אבל זה נשמע כמו... זהו. מעניין שאנשים שאתה מתקשר אליהם, והם בטעות, הם נשמעים כמו האדם המקורי. נכון. זה קורה הרבה. צודק. אני חושב שמתקשרים אליי טעות זה ערבים. אני לא יודע למה. יש הרבה שטעות. טעות הוא. כי ערבים טועים. אפשר לדבר. לא יותר מאומה אחרת. אבל גם אין. הם טועים בדיוק באותה מידה. כמו כל אחד אחר הם טועים. אין הבדל. הם לא טועים, סטטיסטית הם לא טועים יותר. לא, לא, לא. הם טועים אותו דבר. אותו דבר. הם יותר דורסים את הילדים. כך אפשר להגיד. זה כן, שלהם. אבל בעניין הטעות... זה כמו שאתה יכול להגיד שרוסים יותר טובים בים. נכון. אבל בטעות... בטעויות הם טועים בדיוק כמו כל אומה אחרת. כמו כל אומה אחרת, לא יותר. אני עייף. אז איך ראשון? עכשיו, בוקר. איך ראשון זה לא זמן? יש חדר פנוי? אנחנו מנסים להשיג את העניין הבא. הסיפור הבא כבר בפתח. בפתח. בפתח? בפתח. בפתח? אפשר להגיד גם בפתח. לא, אי אפשר. אי אפשר? טעות. זה היפר קורקציה. היפר קורקציה, אני שונא היפר קורקציה. פעם יצא לי על הטוסיק. והרופא הייתה צריכה לפוצץ לי אותו. אולי זה מה שקרה לך בפתמון שגילה את האזור שתי היפר קורקציה. טוב, אני מקנח את הסיפור. דווקא היה לנו אופציות זה, ואמרנו אם לא זה נלך לשם, ואם לא זה נלך לשם, ואם לא זה ולא זה ולא זה, אז בואו נעשה את זה. ובסוף גמרנו עם כלום. שום דבר, עם יאיר לפיד שמנתק לנו בפרצופיישן. איזה עולב. איזה עולב. איזה עלוב. תהיה אמיץ קצת. תענה, תגיד תודה רבה למזל טוב, אבל אני אסור. כן. תגיד משהו. תהיה בן אדם כבר, תפסיק להיות חרצוף של עצמך כבר. נראה לי שזה... תהיה איש, תתקשרו למורך מזל טוב. כן, תגיד תודה רבה, תודה. כן. בין. טק. אולי הוא נפל מהשרפרף, בגלל זה ניקח לו הטלפון.